טוב, אני אדריך אותך איך להניע אותו. תסתכל. יש פה מפסק, אתה לוחץ על המפסק, מפעיל אותו, וסימנתי פה אדום, רואה? אדום הזה זה צ'וק, שאתה תיקח אותו לפה, ואיך שהוא מניע, אתה מוריד את זה למטה. אוקיי? עכשיו אני אראה את זה עוד פעם. מפסק, לוחץ פה, מפסק, זה באון, אוקיי? בא לכאן, יש פה שתי פסים אדומים. הברז הוא למטה, זה בסדר. הברז למטה. אני שם את הצ'וק שמאלה, ואיך שהמניע והוא מגמגם, אני אוריד את זה, אוקיי? אחרי שהצ'וק פה, אני בא להדליק, נותן משיכה, לא צריך חזק מדי. עכשיו הוא הניע. אני מוריד את הצ'וק, אוקיי? מחזיר אותו חזרה. לכבות, אני לוחץ פה. זה הכיבוי. חוץ מזה, דלק, כרגע הוא די מלא. דלק ממלאים פה 95.